כל מרכיב שאנחנו שמים את התפילה, אנחנו גם נוסיף במילים. אתם תעשו יחד איתי את השלבים. הקמח משול אצלי כשאני עושה הפרשת חלה למה שאני רוצה להכניס לתוך הבית שלי. אז בואו תגידו בכל מה אתם רוצים. ביטחון, שמחה, אהבה, בריאות. תכניסי בריאות, שפע, נחת, אמן. שנדע להפריד בין הטוב לבין הרע. מה ששלי שלי, מה ששלכם שלכם, מזיקים להתראות. שיהיה לנו בית מלא בשמחה ובאמונה בעזרת השם. הרבה דברים טובים, הרבה שמחות, הרבה ישועות, שתזכי להרבה הפרשות חלה בעזרת השם. אמן, מדברים טובים. יופי, מה אנחנו שמות באמצע? את מראה לה התקשרות? כן. Give away.